הכנסת מרב מיכאלי, איננה. חבר הכנסת אראל מרגלית, איננו. חבר הכנסת אחמד טיבי, בבקשה, אדוני. כן, גם חבר הכנסת אחמד טיבי לא שכח את החוק שיהיה מה לקרוע בסוף דבריו. כן, אל תעשה את זה לפני זה, כי אני אצטרך להרחיק אותך באמצע הדברים. אדוני היושב-ראש, רבותי חברי הכנסת, אני רוצה לשאול כל אחד מכם, מה הייתם עושים אם היו מתכננים לגרש אתכם מבתיכם, לנשל אתכם מהבית הזמני הנוכחי? פעם אנשים גורשו בנכבה של 48', וחלקם מגורשים בשנית, חבר הכנסת שטרית, בשנית. מה אדם סביר אמור לעשות כאשר מגרשים אותו מהבית? אדם סביר, הוא זועק, הוא מוחה, הוא מתקומם, הוא כועס, הוא מגיב על התוקפנות. וכשאומרים מילה אינתיפאדה, חבר הכנסת לוי, סגן השר, זה להתקומם. זה לא זכותם של הערבים בדרום המגורשים והמנושלים להתקומם, זאת חובתם, זה זכות אנושית להגן על הבית, להגן על הבית, להתקומם ולהגן על הבית. מה אתם עושים? אתם יודעים, אתם אפילו מעם תחת כיבוש שוללים את הזכות להתנגד. מדבר על אזרחים, על אזרחים, אזרחים שרוצים להמשיך לחיות, לשרת, שיהיה להם כביש, שיהיה להם מרפאה, שיהיו שווים, שיהיה להם תשתית. מה הם יעשו כדי להישאר בתוך הבית, בתוך הפחון, בתוך היישוב שלא העברתם לו מים וחשמל, בתוך הבושה הזאת שדבוקה על המצח של כל אחד מכם שמצביע עבור החוק הזה? זאת בושה רטרואקטיבית, ובושה גם קדימה פרוספקטיבית על כל אחד מכם שיתמוך בחוק הזה. ולכן, אדוני היושב-ראש, זה הזמן לחזור על מה ששמעתם ולא אהבתם פעם. המשורר מחמוד דרוויש אמר לאלה שבאו במקום ואלה שגירשו את התושבים המקוריים: أيها المارون بين الكلمات العابرة، احملوا أسماءكم وانصرفوا، واسحبوا ساعاتكم من موقفنا وانصرفوا، وخذوا ما شئتم من زركة البحر ورمل الذاكرة، وخذوا ما شئتم من صور كي تعرفوا أنكم لن تعرفوا كيف يبني حجر من أرضنا سقف السماء. أيها المارون بين الكلمات العابرة، أني أمر لكم بشم كل إزرخ عربي، لا رك بشم إزرخيم عربيين بنجيب. עברתם כל גבול, גם מוסרי, גם פוליטי, והטענה, ממתי אנחנו דואגים לכם? אנחנו מתגוננים מפניכם, מפני השלטון הזה ומפני הצבועים שמתכננים להיות אנשי מרכז. הצביעות של אנשים המכנים את עצמם ליברלים, שמצביעים בעד חוק כזה, שמנשל אישה, ילד, תינוק, בזכות האלמנטרית, באמצעות חוק בזוי, בזוי. החוק הזה הוא אות קין על המצח של הכנסת הזאת, אבל בעיקר תודה. על אלה שמביאים אותו ומצביעים עברו, וזו החלטה של כולנו. תודה, חבר הכנסת. אין לנו כבוד לחוק הזה. אין לנו כבוד. תודה, חבר הכנסת טיבי. מורחק מן המליאה עד להצבעות. תצטרף לחבר הכנסת עפו אגבריה, ועל הדבר הזה אני באמת חושב שנמצא דרכים לפעול. חבר הכנסת מיקי רוזנטל, חכה שנייה, תכף יסדרו כאן את הבמה. אני פשוט מנסה לחשוב בקריאטיביות, ביצירתיות, מה יעשו הבאים בתור, כי כל אחד הרי צריך להתחרות על משהו עוד יותר חריף, מה שהוא עשה. מה? תורה של חברת הכנסת מרב מיכאלי, לצערי, עבר מזמן. והודעתי על זה במליאה, שמי שלא נמצא במליאה יפסיד את תורו. כך קרה לחברי הכנסת מרב מיכאלי ואראל מרגלית, לצערי. חבר הכנסת מיקי רוזנטל, בבקשה, אדוני, תיזהר, בבקשה, לאחר המחאות שראינו כאן, תיזהר על החליפה. בבקשה, עד 3 דקות לרשותך. תודה. אחריו, חבר הכנסת אילן גילאון. תודה רבה, די רטוב פה. די רטוב, אז חכה שנייה. בגדה אתם מתכוננים, על בתים שאתם זה
אתה עושה פה, חבר הכנסת טיבי, אני הרחקתי אותך מן המליאה. כן, אפו אגבריה, חבר הכנסת אפו אגבריה באמת רוצה לדבר עם מישהו, אין לו עם מי.